היי, שלום לכולם, ממני ומאלה, הנרווגית המתוקה שלנו. אני אספר לכם על תיאור מקרה שהיה לי לפני כמה ימים, על מטופלת שהרגישה שאין לה שליטה במה שקורה לה בחיים. ואז סיפרת לה את משל האוטובוס. משל האוטובוס זה בעצם שהאוטובוס הוא מסמל את החיים שלנו, ויושבים באוטובוס הרבה ילדים, ויש נהג. עכשיו, הילדים זה בעצם החלקים הפנימיים שבתוכנו, הילד שמתבייש, הילד הפנימי הפגוע, הילד האגרסיבי, הילד הכועס, הילד שמרגיש בושה, והמון המון חלקים בתוכנו. הם כולם נמצאים באוטובוס, זה כמובן שזה מטאפורה. ומי הנהג? מי נוהג באוטובוס שלנו? מי נוהג באוטובוס שזה בעצם החיים שלנו? האם זה ילד בן 5 פגוע שתופס את הכיסא של הנהג וככה זה נראה? האם זה המבוגר האחראי שנוהג באוטובוס וככה החיים מתנהלים? אז שאלתי אותה, מי נוהג עכשיו באוטובוס שלך? מי לקח את ההגה? למי נתת את ההגה? ואז היא חשבה רגע ואמרה, הילדה הפגועה, בת 5, כרגע עם זאת שמנהלת את המסע של החיים. ומכאן בעצם כבר ברגע שיש את המודעות לעניין, זה כבר בעצם חצי מתהליך הריפוי. אלה פה מקשיבה, אבל היא גם ככה מנסה להיכנס לתוך הסיפור. אז דווקא הטיפול היה עם החבר של אלה, זה היה עם אלבי. הנה אלבי החמוד. אלבי, בוא תגיד שלום. לא חמוד, בוא. וברגע ששמו את האנרגיה על בעצם מה בעצם עושה את כל הבלגן הזה בחיים, אז ממש ראיתי, אפשר היה לראות ככה את היכולת שלה להכיל, להעלות את הגיל הרגשי, זאת אומרת, להעלות את הגיל הרגשי, ברגע שעשו להעלות את הגיל הרגשי, אז היא גם הסתכלה על החיים אחרת לגמרי. אמרת לה, כל פעם שאת מרגישה תקועה, הרגשה של התקעות כזאת, תחשבי מי נוהג באוטובוס של החיים שלך, מי נמצא מאחורי ההגה. האם זה מבוגר אחראי עם גיל רגשי גבוה, או שהאם זה אחד הילדים הפגועים, והם כולם חלקים שלנו, רק אי אפשר לתת להם את השליטה על הנהיגה באוטובוס, כמו שלא הייתם עולים לאוטובוס שיש בו נהג, הנה תראו איך הוא מקשיב, אלבי החמוד, כמו שלא הייתם נותנים, לא הייתם עולים לאוטובוס שיש בו נהג בן 5, נכון? אז למה לתת לחיים שלכם בעצם להתנהל ככה? אז שיהיה באמת המשך יום טוב, תכף אוכלים לי את המעיל, ביי לכולם, ובאמת שיהיה יום שקט.